תשמעו, מחר אני עושה החלקה. אני בשוק, אני בהלם. את זה, הגלי הזה, לא יהיה לי אותו. מחר, את כל השיער יפה, לא יהיה לי אותו, יהיה לי חלק. יהיה לי חלק, כל זה. כל זה יהיה חלק. חלק. כאילו, מה? אני בשוק, כאילו. זה היה מרגע לרגע, כאילו, עכשיו... השנייה קבעתי אצל מישהי למחר. לא יהיה לי את הגלי שלי, לא יהיה לי זמן להתחרט. תראו איזה יפה הוא. הוא גלי, הוא יפה. למה אני עושה חלקה לעזאזל? נעדכן אתכם מחר. תסתכלו לי בהצלחה.